טוב, אז הבת שלי, שהיא בת 5, נמצאת בחוג אנגלית מג'יק, שמתקיים ברשת חוויות ברחובות. ואני חייבת להגיד שאנחנו סופר מרוצים. נתחיל מזה שהיא הולכת לשם ממש ממש בכיף, היא נהנית. לפעמים יש להם מטלות שהם יכולים לעשות בבית, היא מחכה לשלב של לעשות את השיעורי בית. היא מתלהבת מזה שהיא יודעת מילים באנגלית, מנסה לדבר קצת, באמת כאילו, אני מאוד מרוצה. אני חייבת להגיד שהרמה מאוד תואמת גיל. לא ידעתי למה אני נכנסת, למה לצפות, אבל המורה שלימדה אותם מדהימה. גישה נהדרת לילדים, באמת, זה פשוט תואם גיל. לא מנסים סתם להעמיס אותם בדברים שהם לא יבינו גם ככה. זה מעבר בצורה כיפית, חווייתית. זה לא מרגיש כמו זה משהו עכשיו בהכרח לימודי. אני מאוד ממליצה.